בזקה, אחרי השביעי, הבנו שאנחנו נמצאים במקום אחר לגמרי. שמי שמחה גרינמן, בן 47, אב ל5, סבא ל4, נשוי, גר במודיעין עילית, מתנדב בזקה 33 שנים. הסיפור רקע שלי, גדלתי בבני ברק. להורים, אבא שלי ממשפחת גרינמן, בבני ברק, החזון איש, הסטייפלר, משפחה עם רקע רבני מאוד גדול. אמי מארצות הברית, שם ההורים שלי נפגשו והתחתנו, באו לגור בארץ, גדלנו בבני ברק. בגיל 5 אבא שלי נפטר מהמחלה. ביום יום אני נגר במקצוע שלי, יש לי מפעל במודיעין עילית. אני מייצר מטבחים, ארונות, משרדים. אני עובד עם נוער בסיכון ועם אנשים תשושי נפש, אני קורא לזה. חיפשתי משמעות לחיים שלי ולעשייה שלי. בזמן החיפוש העצמי, החלטתי שאני הולך להתנדב בכל מיני ארגונים, שמטרתם לסייע לאנשים אחרים. ועם הזמן, הרגשתי שאני ממלא את עצמי בדבר הזה שנקרא נתינה, ועל ידי זה הרגשתי סיפוק במה שאני עושה, וגם להכיר את עצמי. ב7/10, שמחת תורה, במודיעין עילית, איפה שאני גר, לא היה אזעקות. את החוויה, מה שקורה באמת בארץ, ברגעים האלה לא באמת ידענו מה שקורה. אני בשעה 6:30 יצאתי לבית כנסת, אני אומר לאשתי, תשמעי, יש משהו. לא רגיל. ואנחנו רוקדים בבית כנסת, בשמחה, עם הילדים, עם הנכדים, והשעה 2:20. והטלפון שלי מצלצל. השורה הסופית שהוא אומר לי, זה שאתה מגיע לנקודת המפגש בבית חולים ברזילי, תביא איתך את המשאית. אני שואל אותו ישר, זה המצב שצריך את המשאית עד כדי כך? והוא אומר לי, אנחנו עוד לא יודעים עוד כלום. אבל אתה חייב לבוא ולהביא איתך את המשאית, כי זה המצב. זה המחשבות שישר צצות. אני שואל, מה יש לנו בסדרות שיותר חשוב מאשקלון? התשובה הייתה, 22 גופות ממתינים לך כבר שם. מכביש 4 אנחנו פונים לכביש 232, שלמעשה נקרא היום כביש הדמים. ואני ברמזור, ואני צריך לפנות פנייה ימינה, ואני פשוט קופא במקום, כי מה שאני רואה מול העיניים שלי זה משהו שאני לא הייתי מוכן אליו. הלם טוטלי. אני מסתובב לצוות שבמשאית ואני שואל את כולם, האם מישהו קיבל התראה בטלפון אולי, של אזעקה,
כי מה שאני רואה מול עיניי, הייתי בטוח שכנראה נפל פה טיל לפני רגע. מה שאנחנו רואים זה גופות מוטלות מחוץ למכוניות על הכביש, מכוניות עדיין בוערות באש, מכוניות הפוכות בתעלה, בכל מיני צידי הכביש, משהו לא ברור, ואין לא משטרה, לא מכבי אש, לא אמבולנס, לא מד"א, לא איחוד הצלה, לא אף אחד. הדבר הראשון שאתה כבן אדם חושב לעשות, וכחובש וכנהג אמבולנס, זה ישר לקפוץ החוצה, לטפל בפצועים ובנפגעים. אבל האינסטינקט הזה נעצר באיזשהו מקום של משהו פה לא תקין. ואני עושה שיחת טלפון מיידי לזקה, עונה לי חיים, אומר לי, אני יודע מה קורה סביבך, שמחה, תתאפס רגע, אתה נוהג מסעית, המכוניות סביבך שאתה רואה עדיין בוערות באש, הם נפגעו מ-RPG של מחבלים שנמצאים בשדות סביבך. וככה אנחנו ממשיכים לנסוע בין הגופות ובין המכוניות, ירי מטורף, פיצוצים, אזעקות וכל הזמן. זה הרקע, זה הווייב שאתה נכנס אליו, לתוך שדה הקרב. אי אפשר להיכנס לפרטים פה, אבל תחשבו על המחשבה, מה שעובר בראש, הטראומה, המחשבה של המשפחה, של הילדים שלנו וכל הדברים האלה. אתה מקבל זעזוע, אבל אתה עדיין במשימה. נסעתי לשורה בדרך, אחרי 3.5 שעות של ריקון המסעית, אני מסתובב לצוות ואומר, אוקיי, אולי נקפוץ הביתה, נתקלח, נחזור ישר פה אחד, כולם, ישר לשטח. אנחנו לא מחכים דקה, חוזרים חזרה לעשייה. וככה אנחנו חוזרים למסעית, וממשיכים את המסע שלנו של 2.5 שבועות של איסוף הגופות. בקיבוץ חולית, ואני מדבר שם עם עיתונאי ישראלי שרוצה לקבל קצת אינפורמציה, מה זקה עושים פה, מה אנחנו עושים וכו' וכו'. ואחרי שהעיתונאי מסיים איתי, הוא ניגש אליי ושואל אותי מה שמי, ואני נותן לו את הפרטים, מי אני, מה התפקיד שלי כעת, והוא שואל אותי בצורה מאוד עדינה, אם אני דובר שפות נוספות. ואז אני אומר לו שאני דובר אנגלית, שפת אם. אני שואל אותו, אוקיי, ומה התפקידך בכוח? הוא אומר לי, אני מלעם. לעם זה למעשה משרד ראש הממשלה. הוא הולך, חוזר אחרי 10 דקות עם 2 אוטובוסים מלאים בעיתונאים בינלאומיים, ומאותו יום נהייתי דובר בינלאומי. גם מטעם המדינה, בהסברה הלאומית, וגם כך, גם נהפכתי גם כן דוברם של זקה הבינלאומי. אני מגיע לשגרירות ארצות הברית, יוצא עם דרכון ביד, ואנחנו לאיזה כיוון של מסע לארצות הברית. לנאום באום, בפני אולם מליאה מלאה, מעל 500 איש, שבאים לשמוע את המראות הקשים ביותר שעם ישראל בימינו חווה באותם רגעים. זה לא פשוט, זה לא דבר ברור, אבל הקושי הזה נתן לנו רק את הכוח יותר ויותר להמשיך בעשייה שאנחנו עושים גם היום וגם בעשייה באותם רגעים. מעולם לא היה לי הבדל בין אדם לאדם. כמו שאמרתי, גדלתי בתוך הדבר הזה של הנתינה. בתוך ההבנה של ואהבת לרעך כמוך. אני חושב שהדבר הכי חשוב בחיים שלנו זה לדאוג אחד לשני, לזולת. בפרט בעם היהודי, שזה כל כך חשוב. ואני רואה מתוך העשייה שלנו, מהשביעי, המון אהדה לעשייה שלנו, כאנשי זקה. ובנתינה, באכפתיות, זה מקרב מאוד מאוד את הלבבות ואת האנשים, וגורם לנו להתחבר יותר ויותר כעם, לדאוג אחד לשני.
מרגיש את היחס כלפיך כאדם חרדי שמתנדב בזק"א? כאילו עם כל השיער. תמיד יש בציבורים כאלה ואחרים אנשים שמרגישים את הקושי ואת הריחוק של אחד לשני. ולפעמים יש אנשים שיש להם גם כן טענות. התשובה שלי היא מאוד מאוד פשוטה, אבל זה קצת קיצ'י. אחרי 120 כולנו, כשאנחנו נפטרים, חבר'ה קדישא צריך לבוא ולקבור. אז זה לא משנה את הדעות שלך ביום יום. זה לא משנה מה העשייה שלך ביום יום. המטרה היא מאוד מאוד נעלה, והעשייה שלנו זה לכבד. ומתוך כבוד הדדי, ודאי שאנחנו יכולים להמשיך הלאה ולחיות ביחד. זה לא הלמה, זה הלמה. זה טראומה לא פשוטה בכלל. זה משהו שכל צפצוף או כל ציוט של ציפור מה-7 באוקטובר אנחנו חיים מתוך בועה. אנחנו חיים מתוך סוג של משהו, צל של כל דבר יכול להחזיר אותנו לאותם מקומות. יש משמעות לשם של הארגון שלנו. והמילים והאותיות שאנחנו חוזרים אליהם שוב, זה זין קוף א', זק"א. זק"א, המשמעות של האותיות האלה זה זין, זה זיהוי, קוף זה קורבנות, וא' זה אסון. זה הראשי תיבות שניתנו לזק"א. מה-7 באוקטובר יש לזה משמעות לגמרי אחרת לאותיות האלה. זין, קוף, א', עומד היום לזה קירוב אחים. המסר שלנו הוא מסר הכי חזק שיכול להיות. שרוקדים, אומרים לטנגו יש 2. בשביל טנגו צריך 2. אותו הדבר גם בחיבוק. בן אדם שמקבל חיבוק ובן אדם שנותן חיבוק תמיד יש 2. לא תמיד זה שנותן את החיבוק הוא צריך את החיבוק. אבל שאנחנו מקבלים את החיבוק מעם ישראל, והחיבוק החזק הזה, שאנחנו דואגים אחד לשני, ואנחנו מאוחדים כעם אחד, כאיש אחד, בלב אחד, זה המסר הכי חשוב. יש המון קולות וצפצופי רקע מסביב של אנשים וטענות כלפי כך או כלפי כך. זה לא ישנה אותנו. אנחנו עם אחד, אנחנו איש אחד. אנחנו חייבים לעמוד חזקים ביחד ולדאוג אחד לשני. זק"א, זה קירוב אחים. Shama